אנחנו במנחת מצדה. יום מרגש הולך להיות היום, יום שבו החלטנו לעשות קצת כיף לילדים של עוטף עזה. יש פה 12 טייסים מתנדבים שאנחנו הולכים לעשות הטסות לילדי עוטף עזה, להעניק להם כנפי טיסה במסדר מרגש, ולעשות להם קצת תנאים. זה הדרך שלנו לעשות את התרומה שלנו. חברה כלכלית תמר, יחד עם עמותת עננים, אנחנו מארחים היום במנחת מצדה את ילדי העוטף. יש לנו פה כ-100 ילדים היום, הבאנו 12 מטוסים, לעשות לילדים סבבים מעל ים המלח. אוקיי, אני נחטפתי ב7/10 ושחררו אותי, ועכשיו אני באתי עם יאלי כי הציעו לי חוויה ממש כיפית. היה ממש כיף, יש נוף יפה ממש וגם הטייס ממש טוב. היה ממש כיף, היה חוויה ממש טובה. טסנו מעל הנינג'ה, ליד המלון. נופים מדהימים, את הים מלמעלה. חשבתי שזה יהיה כזה מפחיד, אבל זה היה כיף. אם הייתי יכול לעשות את זה כל יום, בשמחה זה היה קורה. אנחנו נקיים עוד כמה מבצעים כאלה בעתיד.